אנחנו הולכים ללמוד להכין היום ארוחה שלמה בחצר. אנחנו מתחילים בהכנת צ'ימיצ'ורי. יש לי כאן פטרוזיליה, כוסברה, בצל אדום, כמה שנשום, פלפל גמבה אדום, אורגנו טרי, שמן זית, חומץ, מלח, פלפל שחור וטיפונת סוכר. אני הולך ללמד אתכם להכין דואט אנטריקוט עם פרגית. אני משפל אותם בתוך השיפודים הנפלאים האלה של קולמן. כמה כיף להדליק את הגריל בלחיצת כפתור, פיזור חום אחיד, בלי התלקחויות. שווה, לא? הבצק כבר מוכן, יש לי גם פוקאצ'ה בדרך. פוקאצ'ה, שיפודים, ירקות, צ'ימיצ'ורי משגע. כל המתכונים מחכים לכם כמו תמיד בבלוג. תיאבון.